אומרת הגמרא בשבת, אמר אבחינא בר עידי, כל העושה מצווה כמאמרה, אין מבשרין אותו בשורות רעות. שנאמר שומר מצווה לא ידע דברה. כתוב <coughs> שומר מצווה לא ידע דברה. זאת אומרת, לא רק שהוא עושה את המצווה, אלא גם הוא שומר. מה זה שומר? כמו ואביו שאמר את הדבר. הוא מצפה, מצפה למצווה לקיים את המצווה. מה שמספרים שהבבא סאלי, שהיה מגיע... הזמן של הנחת תפילין אחרי סוכות, היה מחכה אומר לגבאי שלו, היה מחכה, מתי מגיע הזמן הראשון של הנחת תפילין? אמרנו, הגיע הזמן? אמר לא, לו, שתי דקות עוד. הגיע הזמן? רגע, חצי דקה. הגיע הזמן, איך שמגיע הזמן, היה מברך. למה? היה מצפה, מחכה. מתי מגיע המצווה? אז הוא אומר, ככה זה בעצם אדם שהוא משתוקק לקיים את המצווה. אומר, יש אחד ישן... אז שאול מצלצל, אומר, אללה, עוד חמש דקות, אי אפשר עוד כמה דקות לישון. ויש אחד, לא, אומר, רק השאול מגיע מצלצל, הוא קופץ, למה? הוא רוצה להניח תפילין, נגעגע כבר. מי יתמול לא הניח לא תפילין? הרב שבדרון אומר, למה בעצם, דווקא מהפסוק הזה, אם הושפרתם את המצות, אל תקראי מצות, אלא מצוות. מצווה הבא לידך אל תחמיצנה. הוא שואל, למה דווקא מהפסוק הזה? מה, חסר פסוקים? דווקא בפסוק הזה לומדים מצווה הבא לידך אל תחמיצנה? אומר הרב שבדרון, אם אדם הכין עכשיו בצק, רוצה להכין מצה, מה צריך כדי שהיא תהיה חמץ? לא צריך שום דבר. רק תעזוב את הבצק, אל תתעסק, אל תתעסק איתו, ולבד יהיה חמץ. לבד, לא צריך שום מעשה. אומר אותו הדבר. מצווה, כדי להפסיד את המצווה, אתה לא צריך לעשות את זה פעולה שלילית. העצם זה שאתה לא משמר את המצווה, אתה כבר מפסיד. מפסיד. נפסיד את המצווה. למה המצווה מתקלקלת? מה זה מתקלקלת? הוא אומר, מה זה שמרתם את המזון? מה זה? איזה שמירה? בן אדם צריך לקיים את המצווה איך לקיים את המצווה? קודם כל בשימת לב. לא כמצוות אנשים מלומדה. דבר ראשון, לקיים אותה, לשים לב שאתה מקיים את המצווה. אתה מניח תפילין? יש לה שם ייחוד, אבל לצאת דעת עכשיו לא לקיים מצוות תפילין. לקיים את המצווה בשמחה. לקיים את המצווה עם מחשבה שאתה מקיים מצווה. בן אדם שמקיים את המצווה ככה, בלי לחשוב, אתה לפעמים את המצווה. זה לא אותו ערך של מצווה בכלל. אומר לדוגמה, אדם שרוצה עכשיו לברך ברכת המזון. אומר, אתה יכול לברך ברכת המזון, והעץ שרה עובד עליך. מה העץ שרה עושה? מה אתה עושה ברכת המזון, והראש שלך בכלל לא איתך. אתה מתחיל לברך, ואתה מתחיל לחשוב, רגע, ההוא עשה לי ככה, איך אני, איך אני, איפה נפגוש אני אותו? ואתה בתוך ברכת המזון, מתחיל לרוץ עם ברכת המזון. מספרים שהיה... בארצות הברית, איזה יהודי אחד שבא מארץ הברית, לאסוף צדקה. ואז הוא ירד בשדה תעופה שם, יצא מהשדה תעופה ועוצר מוניות. עצרה מונית אחת, עצר איזה נהקושי שם, עצר לידו, ליד הצריך, אמר לו, לבורו פארק. טוב, כמה, כמה עולה מונית לבורו פארק? אמר לו, זה מחיר גבוה. הוא אמר, תשמע, אני בדקתי לפני כן מחירים. יקר, אתה רוצה יקר, זה בסך הכל נסיעה לא כל כך ארוכה. אתה מבקש מחיר גבוה? התחיל להתווכח איתו על המחיר. מתווכח, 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 בסוף הגיעו לעמק השווה, אמרו טוב, הגיעו לעמק השווה, פתאום הוא רואה שהנהג מוני נותן גז, בורח, הולך, נוסע. הוא אומר, מה זה, תגידי, זה נהג לא נורמלי. עשר דקות אנחנו מתווכחים על המחיר. לא הגענו לעמק השווה, עכשיו פתאום עד שאני... הגענו לעמק השווה, אתה בורח? הוא מסתובב לקחת המוניל, את המזוודות שלו, הוא רואה מזוודות. באה המונית מהצד השני, מהכביש, באה המונית, עבר נהג מונית, לקח את המזוודות והמשיך. אז הוא התחיל כעשה לחץ, מכיר מק מקום שלא מכיר אף אחד. עצר איזה יהודי אחד, איזה רב אחד ממונסי בדיוק עבר שם, הוא אמר לו, מה קרה? אוי, יהודי, בארץ לא, הוא לא מכיר שם אף אחד? מה קרה לך? אמר לו, תראה, דיברתי עם איזה נהג מונית. תוך כדי שאני מדבר איתו, בסוף לא הסתדרנו, הסתובבתי לקראת המונית, ואיזה נהג מונית אחרת. הרווח גנב לי את הדברים ונסע. אמר לו, אתה לא מכיר את זה? אמר לו, זה, אתה, זה מה שהם עושים. אומר, נהג מונית אחד בא, מסיח דעת, מדבר איתך, מדבר איתך, מדבר איתך, ואתה מתווכח איתו על דולר, על שתי דולר, בסוף בא נהג אחר מהצד שני, לוקח את המזוודות והוא הולך לך. אומר, ככה זה היצר העושה. אומר, הצהל, אתה מתחיל ברכת המזון, מתחיל תפילת שמונה עשרה, אתה מתחיל פתאום לחשוב על המקרה ההוא, ואיך אני אלך לכאן, וצריך לקחת משם את הילדה, ואחרי זה צריך לנסוע לאיזה פתאום אתה מגיע, נודה לך, פתאום אתה מגיע, בונה ירושלים, נגמרה ברכת המזון. ואיפה הראש? איפה המחשבה שלנו? הוא אומר, בכלל, איפה? אתה במקום אחר לגמרי, באותו בתולדות תפילת שמונה עשרה. אתה פתאום נוחת. הוא אומר, זה חסר במצווה עצמה. זה, אומר, אדם צריך לשמר את המצווה, ושמרתם את המצוות. להרוויח את המצווה. רבי יעקב אוחצירא, אומר, עדו ונקדשי בתור בני ישראל. אז הוא אומר, מה זה ונקדשי בתור בני ישראל? אומר, כל פעם שיש שהתכנסות, הכוונה לתפילה במניין, אז הקדוש ברוך הוא משפיע גם לכל אחד ואחד. בעצם זה שיש קידוש השם, יש עשרה מבני ישראל, יש שכינה שורה, אז הקדוש ברוך הוא משפיע שפע על בן שבא להתפלל. מה זה חשיבות של תפילה במניין? אדם לפעמים מתפלל בבית, אנוס, כל מיני דברים, הוא אומר, צריך לעשות השתדלות להתפלל במניין. תפילת רבים נענית. המאור בשמש, הוא אומר, כתוב, ועבדתם את השם אלוהיכם, וברך את לחמך ואת מימיך, והרסירותים אכלה מקרבך. אז הוא שואל, כתוב בהתחלה לשון רבים, ועבדתם את השם אלוהיכם. אני רוצה להגיד, וברך את לחמך ואת מימיכם. מה זה ברכת לחמך ואת מימיך? למה שאני יחיד? אומר המור בשמש, אומר מה זה ועבדתם? אין עבודה בלב, ואין תפילה. אומר שאתם עבדתם ביחד, יש מניין, יש ציבור, וברך את לחמך ואת מימיך. אומר הקדוש ברוך הוא נותן שפע, משפיע. לכל יחיד ויחיד, כל אחד ואחד, אשר שאתה צריך, אתה זכית הלקום להתפלל במניין, החדוש הוא משפיע, משפיע לכל אחד ואחד, הצרכים שלו. לכן הוא אומר, כתוב בלשון יחיד, לחמך וממך, של כל אחד ואחד. היה איזה בחור אחד, שהוא הגיע בבין הזמנים, הוא הגיע לעיירה שלו, והוא נכנס להתפלל, והוא רואה שאחד העשירים שם, הוא לא בא להתפלל במניין כמעט אף פעם, חוץ משבת, תמיד היה להתפלל ביחיד, עסקאות, פה, שם. הוא רואה אותו פתאום מתפעל במניין, נשאר עד אחרי התפילה, לא ממהר, כל הקדישים, הכל. אז הוא אומר לאבא שלו, תגיד לי, מה קרה לעשיר הזה התחיל לבוא להתפעל במניין? הוא אף פעם לא, לא היה מתפעל במניין, הוא היה תמיד מתפעל ביחיד, עכשיו הוא מתמיד. אז הוא אמר לו, שה... הוא, יש לו שותף. השותף הזה, הם היו ברוסיה, השותף הזה, הלך והלשין, היה ביניהם איזה ויכוח קטן, אז הוא הלך והלשין לשלטונות שהוא מעלים מס. עכשיו העלמת מס שם, אתה יכול להיות כמה שנים טובות בסיביר שם מה עשה? בא לרב של המקום, אמר לו הרב, מה אני עושה עכשיו? מאשימים אותי העלמת מס רק אני חושב שעל העונש שאני יכול לקבל מה עושים? אמר לו, תראה, מה אני אגיד לך? לא יודע מה להגיד לך, מה לעשות זה דבר כבד, זה לא פשוט אם תופסים אותך, מרשיעים אותך אתה יכול לשבת כמה שנים טובות ובסיביר וזה שם שמה... לא כל כך חם שם טוב, מה עושים? אמר לו, תשמע, הוא היה תלמיד של החפץ חיים, אמר נכתוב מכתב לחפץ חיים, תיסע אליו לראדין, תראה מה הרב אומר לך לעשות, אני לא יודע, זה... תיק גדול עליי. הוא כתב מכתב לחפץ חיים, שלח אותו את השיר הזה לחפץ חיים, הוא הגיע לשם ביום ראשון, נכנס לחפץ חיים, נתן לו את המכתב, החפץ חיים קורא את המכתב, מסתכל עליו, לא אומר לו כלום, לא עונה לו כלום. הוא אומר לו, הרב יברך אותי ש... הכל יעבור בשלום, שום דבר. טוב, חזר לאכסניה שלו שם, אבל מה אני עושה עכשיו? הרב לא בירך אותי, אני נכנס יותר ללחץ. אולי, מה, אין ישועה אולי? לחזור לעיירה שלי, אמר, למה אני אחזור? יתפסו אותי, יתפסו אותי לסיביר. מה אני עושה? לא יודע מה לעשות. אמר, טוב, אבל קודם כל אני אאריך את הזמן שלי, עדיף להיות פה, מאשר להיות שם שיתפסו אותי. יביאו אותי למשפט עכשיו. אמר מה אני אעשה? אני אשאר פה בעיירה אצל חפץ חיים ננסה להיכנס מחר אז הוא באמת מחר למחר נכנס עוד פעם לחפץ חיים אותו דבר חפץ חיים מסתכל עליו לא אומר לו שום דבר יום יום הוא נכנס עד היום החמישי יום החמישי הוא נכנס חפץ חיים מסתכל עליו ככה בצורה רצינית הוא אומר לו תגיד לי מה עם תפילה בציבור? אמר לו הרב אני אגיד לך את האמת אני, אתה יודע, אני משתדל, באמת לא כל כך יוצא לי אולי פעם בחודש יוצא לי, פעם ב... אולי בשבתות אני קם, אבל... אבל לא כל כך יוצא לי, האמת לא כל כך יוצא לי. אמר, תשמע, אם אתה רוצה ישועה, תקבל על עצמך תפילה בציבור, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יושיע אותך. יש כוח של ציבור, כוח של תפילה בציבור. טוב, הוא שמע ככה, אמר לו הרב, אני מקבל על זה, מה השאלה? תפילה בציבור, יושב בבית כנסת, עוד אה, כמה דקות, כמו שצריך, כל התפילה, אני חושב אפילו אחרי קצת, מה אכפת לי? עדיף מאשר סיביר. אז הוא מספר שהוא התחיל באמת, התחיל לבוא, חזר לעיירה, שהוא התחיל לקבל תפילה בציבור. עכשיו, לפני המשפט הזמינו אותו לחקירה. התחילו לחקור אותו, הוא אומר, בניסי ניסים, אפילו לא להגיש, הגישו משפט, לא הגישו תביעה נגדו. הם ראו שההאשמות נגדו זה סתם הסביר להם שזה הכל, ה... היה מחלוקת ביניהם והכל, שחררו אותו. אז הוא אומר, מאותו יום, הוא פתאום נהיה לו הרבה זמן. כל העסקים וכל מה שיש לו, הכל מחכה. שחרית, הוא מגיע בזמן, עשר דקות לפני, נשאר אחרי התפילה, עד שגומרים את כל התפילה, גומרים את הקדישים, גומרים את הכל, אין לחץ. הוא אומר, רק חושב להיות איפה, בסיביר, במקום עכשיו להיות ב, ב, כאן, באזור כאן, ב, בעיירה שלו, הוא אומר, זה כבר הרגיע אותו. היה איזה בחור אחד, היה בחור אחד, ש... יצא, ל... יצא לסיור עם קבוצה, הוא היה מדריך שלהם, מאבטח יותר נכון, והמאבטח הזה היה עם קבוצה של תלמידים, הם הלכו בצפון, כל מיני מקומות, והוא ראה שככה מגיע הזמן של הצהריים, אפילו שהם עייפים ואפילו שזה, ובא אחד הבחורים, חבר'ה בואו נתפלל תפילת מנחה. והם מתפללים מנחה, מתפללים, מתארגנים, אז הוא אומר להם, חבר'ה, אתם יודעים מה, אני גאה בכם. אמר, אתם ככה בטיול והכל חבר'ה צעירים ואתם לא שוכחים להתפלל לא שחרית, לא מלחה, אפילו מלחה שאתם עסוקים באמצע נהרות נחלים, עושים את ההפסקה, מתפללים כל התפילות שחרית מלחה יותר פשוט, שחרית וערבית, סוף היום, תחילת היום לפני שאתם יוצאים, אבל גם מלחה ככה שאתם באמצע אתם עוצרים אמר להם, אני אספר לכם סיפור מה זה, מה זה כוח של תפילה אז הוא אמר להם שהוא לוחם בגבעתי הוא אמר להם תשע"ה, בצוק איתן, מה סיפר להם שהם היו בעזה והם היו שם, סרקו את המקום והיה שם איזה בית, בית קרקע, שהיה בית נראה חשוד ואמרו להם לסרוק את הבית, סרקו את הבית, ראו שם שנראה רגוע, הם החליטו לישון בבית היו עייפים מאוד, ימיים לא ישנו, בבית הזה הם היו ככה צריכים לישון שם טוב, אומר חלק מהחבר'ה, איך ששמו, לא רצו אפילו לאכול, נזרקו על המיטות, על המזרונים שם שהיה, על הרצפה שם, כל הסק"שים שהיה להם, מה שיש להם שם, נזרקו שם, רוצים לישון. חלק, רצו לאכול משהו. אז, אז אחד בוא, בוא זה אחד אמר חבר'ה, בואו נעשה איזה תפילת ערבית. אנחנו עכשיו צריכים הרבה רחמי שמיים. אמרו, אתה צודק. קפצו כולם מהזה, יאללה בואו נתרגל מניין, כמה? תשעה. טוב, צריך עשירי. הוא אומר, היה שם, ב... מול הבית שלהם, היה שם צלפים מגולני שהם בעצם חיפו עליהם. אז אמרתי, תשמע, תקרא לאחד מהחיילים של גולני, יבואו שיהיה לו מניין. הוא אומר, תראה, זה כל החיילים שפה באזור פה, אלה שלידינו פה, כולם קיבוצניקים. מה, מה להם לתפילה? לא יודעים מה זה תפילה בכלל. אמר, לא תשמע, אין דבר כזה, לא יודעים מה זה תפילה. במלחמה כולם מכירים את הקדוש ברוך הוא. טוב, מה עושים? תוך שהם ככה מתלבטים לקרוא או לא לקרוא, אחד מהחיילים... יורד מה... איפשהו... ככה, העמדה שלו, יורד למטה, אמרו לו, תשמע, אתה רוצה לבוא ושיבי לנו מניין? אמר להם, מה זה מניין? אמרו, רוצים להתפלל, צריכים בעשרה, עשרה יהודים, בוא תשיבי לנו מניין. תפילה, בוא נראה לך, בטלפון, בסידור, תראה. אמר להם, בסדר, אבל שנייה אחת, אני לפני שאני... מה, אני ירדתי בכוונה, אני אכנס לשירותים, צריך להתפנות. בסדר, נכנס לבית שם, לבית שם, לבית שם להתפנות, מחכים, דקה, שתיים, שלוש, ארבע דקות. אז אחד החיילים אמר זה, כמה זמן הוא צריך... אמר דקה הוא נכנס. אז הוא הלך לכיוון השירותים, הוא שומע רעשים. הוא פתח את הדלת של השירותים, הוא נכנס, הוא רואה שהיה שם פיר של, מ... של מנהרה בדיוק ליד. הוא שמע את הרעשים, מהר קרא לחיילים, נכנסו פנימה, הם תפסו, הרשעים האלה תפסו, חטפו את החייל הזה, משכו אותו למטה. הם מהר באו לשם החיילים, הרגו שם את כולם, והוציאו את החייל, הציידו אותו. אז הוא אמר להם, תראו מה זה. אם לא היינו ארגן לא תפילה, תפילה עכשיו, היינו נכנסים לישון, כולם עייפים. אומר, השם מרחם, היו יוצאים מהפיר הזה באמצע, אחרי שאנחנו ישנים, השם ישמור ויציל, היו שוחטים את כולם. אמר, תחשוב אם הבחור הזה נכנס לבד. לא היינו ישנים, צה, נכנס עכשיו להתפנות שם, בבית. היו מושכים אותו, מישהו יבוא לבדוק עכשיו בשירותים, גם לנו נמצא. הוא נמצא חמש דקות או עשר דקות, לא. רק פה, בגלל שהוא בא נדכה אחת, רק יוצא. לכן, הוא אמר, הם בדקו וזה מה שק לכן הוא אומר, תראה מה זה, אמר להם, תראו מה זה כוח של תפילה. כוח של תפילה זה דבר עצום. היה יהודי אחד שהוא היה עם הילדים שלו בצפון. אז הם היו ככה, עשו טיול בבין הזמנים, והם ירדו, האוטו שלהם חדם מקום למעלה, והם ירדו כזה לאיזה, כיוון איזה נחל. הלכו איזה 40 דקות ברגל, התקדמו, ורוצים לאכול משהו. טוב, בואו נעצור לאכול לנוחה, נאכלו. נטלו ידיים על הממייה, אכלו לחם. טוב, אמרו, טוב, בואו נדבר ברכת המזון ונמשיך. איפה הברכונים? אמרו, יוב, שכחנו אותם באוטו. כשהאוטו זה 40 דקות לחזור. מה עושים? אז הילד אמר, מה הבעיה? אבא, בואו נדבר, אני יודע בעל פה. הוא גם יודע בעל פה, אני אמר בעל פה. אמר להם, לא. ברכת המזון, מברכים מהכתב, לא בעל פה. ככה אנחנו תמיד נהגנו. אמרו לו, כן, אבל אם אנחנו נחזור ל... לאוטו, אנחנו כבר לא נלך לנחל, ארבעים דקות חזור ועוד פעם אחרי זה עוד איזה שעתיים הליכה, אין כוח. אמר להם בואו, נעלה לאוטו ונספר לכם סיפור, תרוויחו סיפור בדרך. טוב, הם עולים לכיוון הרכב שם ובדרך לרכב הוא מספר להם שהיה ב, לפני השואה בגרמניה היה, הייתה איזו משפחה אחת, הרב של הקהילה שם הוא יושב עם אשתו ככה בארוחת ערב, הם אוכלים ואז הוא אומר לאשתו תשמעי, אני אגיד לך את האמת, המצב פה מתחיל להלחיץ. המצב פה מתחיל להסתבך, יש בלאגן יותר מדי, אני חושב שכדאי שאנחנו נעזוב את המקום. נצא הניסה מגרמניה. טוב, תוך שהם מדברים, דפיקות בדלת, הוא עוד לא מספיק להגיד מי. בעיטה בדלת, הדלת נפתחת, נכנסים קצין גרמני עם שני שוטרים. שני חיילים, אמר להם יהודים, כולם בחוצה. אז האבא, הרב, אומר לו, תשמע, אני עכשיו אכלתי לחם, אני הרב של המקום, אני לא יוצא מכאן בדבר ברכת המזון. אז החיילים מסתכלים על הקצין, אמר, לא, אין בעיה לברך. בינתיים אנחנו מסתובבים בבית, מסתובבים בבית, מתחילים לשבור בבית דברים, מחפשים, בועטים, שוברים, משמידים שם. ואבא יושב במערכת ברכת המזון, מילה במילה, כל מילה הוא מברך, הוא מחכה. אמר לחיילים, טוב. בואו נעבור לבית הבא, נחזור לפה עוד כמה. נתפוס את היהודים ששם, נוציא אותם, ונחזור אחרי זה לכאן. הם עברו לבית הבא, הוא גמר לברך, אמר לאשתו והילדים, יש לנו שלוש-ארבע דקות לברוח מכאן, לפני שהם יחזרו בחזרה. מהר לקחו כמה דברים תכופים שהם צריכים, יצאו מהבית, ברחו לאיזה כפר שם סמוך, והיה שם איזה גוי אחד שמכירים אותו, מהר ארגנו, ארגן להם כרטיסים, היה עוד אפשר לצאת לאנגליה אז. ארגן להם כרטיסים, אבל מה, הוא ארגן רק שבעה כרטיסים. הם היו שישה ילדים וזוג הורים. עכשיו, מה עושים? ילד אחד אין לו כרטיס. מה נעשה? אמר להם, אבא, בוא, בוא קודם כל נצא לרכבת, בעזרת השם נגיע לגבול. הייתה להם ילדה קטנה, תינוקת קטנה, ועוד נשים אותה בתיק ונעביר אותה את הגבול. הם נסעו באמת ככה, הגיעו לגבול, שמו את הילדה הקטנה בתיק, הצליחו להעביר את הגבול, הצליחו להגיע, להגיע ללונדון. הוא אומר להם, תדעו לכם, הרכבת שהם היו הרכבת בה זאת הרכבת האחרונה שהגרמנים התירו לצאת מגרמניה. אחרי זה כבר אין יותר יציאה. אמר להם, אתם יודעים, מי זאת הייתה הילדה הקטנה שהייתה בתיק? זאת סבתא מלונדון. האימא שלי, הוא אומר להם. היא כל הזמן הייתה מדקדקת לברך ברכת המזון מילה במילה מתוך הכתב. למה? היא יודעת בזכות מה היא ניצלה. בזכות ברכת המזון שהיא ברכת, שהאבא שלה בירך. היא יודעת, ניצלנו בזכות זה. אז אמר להם, אני ככה קיבלתי מאימא שלי, ואני ככה, כל הזמן, ברכת המזון תמיד זה מהכתב, מילה במילה. אז גם עכשיו, נכון, נפסיד את הנחל, אבל לא נפסיד את ברכת המזון. היה הרע יהודי אחד, הגיע לאיזה בית כנסת, קראו לו הרב ויין, הוא הגיע לאיזה בית כנסת, והוא היה שם איזה יהודי עם פאות, בחור יחסית צעיר והוא נראה כמו פרצוף שלו, כמו של גרמני. הוא היה מכיר אותם ויש לידו שלושה היה שלוש, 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 שלושה בנים לידו, דומים לו גם כן. אז הוא אמר לא מעניין, הפרצוף שלו לא נראה של יהודי, הוא נראה ממש כמו של הגרמנים. ואז הוא התחיל לדבר איתו, התברר לו שהוא גר. באמת הוא צדק, הוא גר שהיה... היה גרמני והתגייר. אז הוא התחיל ככה לשאול אותו איך הוא התגייר, איך הגיע ליהדות, הוא סיפר לו שהאבא שלו היה קצין בגסטפו, הרג מאות או אלפי יהודים. הוא לא ידע את זה. הוא, אבא שלו ידע שהוא היה בצבא רק וזהו, אבל אחרי המלחמה התחילו כל מיני משפטים נגד כל מיני אנשים, וגם האבא שלו שפטו אותו, שמו אותו בכלא, הוא היה כמה שנים אז הוא התחיל לברר מה קרה, הוא היה רג, הרג הרבה יהודים אז הוא התחיל לברר מה זה יהודים בכלל, מי זה יהודים? יש הרבה אומות, סינים, יפנים, זה, יהודים, מה זה יהודים? והוא התחיל לברר, התחיל להתעניין לגבי יהודים התחיל להתעניין לגבי יהודים, זה עניין אותו, בא לארץ בסוף התגייר התגייר, התחתן עם uh, גיורת גם כן ונולדו לו uh, שלושה בנים אז הוא פעם אחת שאבא שלו השתחרר, הוא ניגש לאבא שלו, אמר, תגיד לי, אתה יודע, אני זכיתי להיות יהודי עכשיו, הכרתי את הקדוש ברוך הוא, ובתורה אין דבר כזה סתם, ויש דבר כזה נקרא מידה כנגד מידה. אם אתה זכית, אתה הרגת כל כך הרבה יהודים, ומצד שני זכית שיהיה לך שלושה נכדים יהודים, זה לא סתם, אין דבר כזה סתם. אמר, אתה זוכר איזה משהו שעשית? אמר אותי, שמע, אני הרגתי הרבה. אולי אמר לו איזה מקרה אחד, אני זוכר, כלומר שהוא היה בפרנקפורט, במנזר שהם החבירו שם יהודים, ילדים יהודים גם. הוא אומר הוצאתי משם יהודים, ילדים קטנים לכיוון האוטובוסים שיקחו אותם לרכבות ואז היו שלושה ילדים שהתחילו לבכות התחילו לבכות, בבקשה תרחם עלינו, תרחם וזה, כמה התחננו, בחור הוא אמר, אמר, אני לא יודע להסביר את זה, אני הרגתי אלפים של יהודים, אבל פתאום, לא יודע, ריחמתי עליהם. לא יודע איך נכנסו אלף ושלושה אלה. השארתי אותם שם, לא לקחתי אותם לרכבות, השארתי אותם שם. אחרי זה, זאת אומרת, עוד באתי לשם ודאגתי להם לכרטיסים, וחילצתי אותם מהמקום שם. העבירו אותם למדינה אחרת. אמרו, זה המעשה שעשיתי. אני לא יודע אם זה זה או לא זה, אבל זה המעשה שעשיתי. אמר לו אבא חבל שלא הצלת ארבע. היית מציל ארבע, היה לי עוד ילד אחד. זה היה בטח שזה השלושה האלה. הוא אמר אבל מה אתה רואה? הוא אמר תראה כמה אדם שהוא רשע. כמה הרג יהודים. אבל הוא עשה דבר אחד טוב, הקדוש ברוך הוא לא שוכח לו את זה. כמו נבוכדנצר, כמה בלאגן עשה. עשה שלוש פציעות לכרות הקדוש ברוך הוא, קיבל שכר, שרת על כל העולם. למה? הקדוש ברוך הוא לא שוכח. אתה עשית מעשה טוב, אתה מקבל טוב על המעשה. נכון, מעשים רעים שעשית. שלם עליהם, זה לא פותר. אבל על המעשה טוב שעשית, אפילו שהוא הרג כל כך הרבה, קיבל על זה שכר. שלח בחור אחד, <coughs> שאלה על הרב uh, ברייר. הוא אמר לו שיש לו בעיה. מה הבעיה שלו? הוא אמר, הוא כל הזמן מנסה להיות מה שלא הוא. לא אני. אמר, הוא מנסה לראות לחכות כל הזמן, הוא אמר, בחורים אחרים. כל הזמן הוא חי בתחפושת. הוא אמר, מה, מה יוצא מזה? אז הוא אמר לו, גם מצד אחד זה לא אני, ואני גם לא הוא. אז אני לא אני ולא הוא. אז הוא אמר לו, תראה. אמר לו, אני אספר לך סיפור. היה פעם איזה דוב אחד, היה ביער. עכשיו הדוב הזה, מסכן, לא היה מה לאכול שם. לא תמיד מזדמן. זאת אומרת, היה יום, יומיים, שלושה... רעב, רוצה לאכול, אין כלום, לא מזדמן לכלום, דברים קטנים ככה, איזה עכבר פה, איזה משהו רוצה משהו לאכול, לא, דוב, רוצה לאכול הרבה אמר, טוב, מה אני אעשה? אמר, תראה, יש פה גן חיות לא רחוק עדיף להיות שם בכלוב בגן חיות, לפחות יש אוכל מאשר פה להסתובב חופשי אבל בלי אוכל מה, אני אלך לשם, נראה אולי ירסו אותי טוב, הוא הלך לגן חיות נכנס לגן חיות, אמר, תשמעו אתם מחפשים פה אולי דוב, אולי דוב? הלך למנהל שם, מחפשים דוב? אמרו לו, תראה, דוב לא מחפשים, אבל הקוף מת לנו לפני שבועיים. אתה רוצה להיות קוף? אמר לו, לא אמר קוף, מה אני... אני יודע להיות קוף? אני דוב, מה אני יכול לקפץ על העצים? אני דוב. אמר לו, לא, תשמע, לא בעיה, אנחנו נעשה רק קורס מזורז. איך לקפץ, תטפס על העץ, כמה דברים ככה, מה שקוף עושה, אתה תיכנס לעניינים מהר. אמר, בסדר, בפחות שיהיה משהו לאכול. אומר, שמו אותו, עשו לו באמת, הסבירו לו מה לעשות, הכניסו אותו לכלוב של הקופים, אומר, עוברים אנשים, זורקים לו במבה, זורקים לו בוטנים, זורקים לו זה, מגיעה הארוחה, מביאים לו כמה בננות, קצת בוטנים, אמר, מה זה, מי זה מזמיר? זה אפילו לא פותר את התיאבון הזה, מה זה, טיפה. אוכל את זה, רעב. אמר, מה עשינו בזה? הייתי משוחרר ביער, באתי לפה ואני עדיין רעב. בקיצור יומיים, שלושה, ארבעה, חמישה ימים, ראה זה לא זה. אמר, טוב, אני עושה סיבוב באגן חרב, לא אולי נמצא משהו אחר, נמצא אוכל אולי. הוא יוצא, מסתובב, עושה סיבוב, הוא רואה כלוב, רואה למעלה דובים. אמר, או, דובים זה מתאים לי. אמר, זה... מתאים לי. נכנס לגור של הדובים, הוא רואה שם שמה... איזה דוב קטן, והוא רואה מלא אוכל. הוא אמר, תגיד לי, דוב, למה אתה לא אוכל את האוכל שיש לך פה? אמר לו, קודם כל, אני לא דוב, אני קוף במציאות. אבל אני באתי לפה לפני כמה זמן, כמה חודשים, לא היה לי מה לאכול ביער, באתי לפה, שאלתי, צריכים פה, צריכים פה קוף? אמרו לי, לא, מחפשים דוב. אז שמו אותי באדומים. כמה אני יכול לאכול? הוא לא. מסבלים מלא אוכל, אני לא יכול לאכול. אז הוא אומר לו, הדוב, תקשיב רגע. אז אם אתה קוף ואתה אצל אדובים, ואני דוב אצל הקופים, אז מה הבעיה? בוא נחליף. זאת אומרת, אתה תהיה שמח, אני שמח, הכל בסדר גמור. לך יהיה לי הרבה אוכל, לך קצת אוכל ואתה תקפוץ, תקפץ כמו שאתה רגיל, אני אתן לי לעשות בשני רגיל, הכי טוב שיכול להיות. אמר לו, לא אתה צודק. בוא נלך למנהל של הגן חיות, נגיד לו שאנחנו רוצים להחליף. הלך למנהל של הגן חיות, אמרתי, שמע, אנחנו שנינו היינו פה, והתברר שאנחנו בכלל את התפקיד, התפקיד של השני. מה אתה אומר? אולי תחליף בינינו, אולי אני אהיה בכנוב של הדובים, הוא יהיה בכנוב של הקופים, וזהו, כל אחד יהיה לו. אמר להם בשום פנים ואופן. אני פה המנהל, אני קובע, אתם משלמים כוחת במקום שלו. אז הקוף אמר לו, תשמע, אתה ממש חמור, אתה יודע את זה. מה אם אתה לא חושב? אמר לו, בואי, מאיפה אתה יודע שאני חמור? אמר לו, באמת, אני באתי לפני איזה שנתיים לפה, הייתי חמור, לא היה לי אוכל, באתי לפה, אמרתי, אתם צריכים חמור? אמרו, לא צריכים חמור, אבל חסר מנהל, אתה רוצה מנהל? אז שמו אותו מנהל, אמר לו הרב, תקשיב, אי אפשר אדם לעשות את התפקיד של השני. אי אפשר, אתה לא יכול להיות הוא. כל אחד... זה רמה אחרת. הוא רוצה להיות, התחיל ללמוד לפני יומיים, הוא רוצה להיות כבר אדמו"ר. זה לא עובד ככה. החבר שלך מתמיד 20 שעות ביום, אתה לא שם. אתה לא יכול להיות הוא, אי אפשר. אומר, בעם ישראל יש כהנים, יש לוויים, יש כל מיני... כל אחד יש את התפקיד שלו. כהן מברך ברכת כהנים. אתה יכול לברך ברכת כהנים? אתה לא יכול, אתה לא כהן. היה עוזיהו המלך, רצה להיות כהן גדול. מה? נכנס להיות מלך, מלך ישראל, נכנס להיות כהן גדול, נצטרע עד יום מותו. למה? זה לא התפקיד שלך. אמר לו, אתה, תפקיד שלך לעשות מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך. אל תחפש להיות מה שלא אתה. אתה רוצה להיות כהן? אתה רוצה להיות uh, מתמיד? זה לא אתה. תתחיל לעבוד על עצמך. לאט לאט, בעזרת השם, תעלה. אבל צריך לדעת איפה אתה נמצא. מה התפקיד שלך? מה הרמה שלך? איפה אתה נמצא כרגע? ולא לחפש לעשות מה של מישהו אחר. זאת אומרת, זה כמו עקוב ועדו, אותו דבר. נסה לראות תמיד מה השני עושה. היה... היה הרב שטרן, הוא אומר הגמרא בברכות, אומרת שמישהו עם הארץ, אז הוא יכול לברך, מריך רחמנה מלכה דאלמא דאי פיתא. מראי דאי פיתא. מה פספיתא? שם יש. אה? את הפיתא? יש מקפיא. אז הוא אומר, זה מספיק לו להגיד למה? אומר עם הארץ. אתה יכול להגיד את זה. למה אתה יכול להגיד את זה? אז הוא אומר, כי אחד שלא יודע, עכשיו זה לא מצווה לכתחילה, זה בדיעבד, אדם שלא יכול. אז שמע, זה מה שהוא יודע, תגיד, זה בסדר, בדיעבד יצאת ידי חובה. אומר רבנו יונה, זה הכל טוב ויפה, אומר אדם אבל שהוא ירא שמיים, זה לא מספיק, לא רוצים ככה ידיעובת מצוות. אומר כתובר דוד המלך, אשרי איש יראה את השם, במצוותיו חפץ מאוד. אומר אדם שירא שמיים, חפץ במצוות, לא מחפש דיעבדים, אתה מחפש לצאת במצוות לכתחילה. לא, טוב. יש מי שאמר, טוב, שיוצאים אדם שלא יכול, אז הוא רוצה, זה לוקח, טוב, ברי חכמה למרדאי פיתה ואוכל. זה לא עובד ככה. אתה צריך לקיים את המצוות דרך התחילה. אומר, יש אחד, אומר לך, תשמע, מה אני? אני אדם קטן, מה אני? שום דבר, לא יודע כלום, לא מבין כלום. מה זה לא נכון? אתה נמצא, אדם שנמצא, אדם עם כיפה, אדם עם חזות, שאדם שאומר תוהו מצוות, צריך לדעת שכל מעשה שהוא עושה, המעשה הזה, אנשים מסתכלים עליך. אתה כועס, אתה משתולל, עוקף ותור, מסתכלים. אומר הרב שטרן, מספר שהוא היה פעם עלה לאוטובוס, ישב במקום, ואז נכנס יהודי מבוגר. ואז הוא אומר, קמתי, נתתי לו לשבת. אז אמרו לו, למה אתה קם? יש פה בחורים צעירים, שהם יקומו. יש הרבה בחורים צעירים פה. אמר להם, תגידו, אם הם ראו אותו, הם לא קמים, הם יושבים. אז בגלל שהם לא קמים, אני אפסיד, אני, אני, אני לא עוצר בן אדם. בן אדם יותר מבוגר ממני, אני קם, נותן לו לא לשבת. סיפר אחד, שהוא היה <coughs> במונסי, הוא עלה, לא, עלה לאוטובוס, הוא אומר, הוא רואה איזה בחור אחד, כל, כל הדרך עוצם את העיניים. כל הדרך עצימה את העיניים. אז הוא אמר לו, אז הוא, הוא מסתכל... אמר, שמע, התפעל, אמר, בחור צעיר, ככה כל הדרך, שומר על העיניים שלו באוטובוס, לא לראות קדשים, וזה. אמר לו, תשמע, הבחור, הבן, נשמע אני גאה בך. איזה קדושת העיניים. כל הדרך אני עקבתי אחריך, אתה לא מסתכל, כל העיניים שלך עצומות. אמר לו, זה לא קדושת עיניים, זה קדושת הלב. אמר לו, מה זה קדושת הלב? אמר לו, פשוט, הלב שלי לא יכול לראות שהוא עומד ואני יושב, אז אני רוצה את העיניים. זה הפתרון. הוא רואה בן אדם מבוגר עומד, הוא יושב אז הוא עוצם את העיניים. אז אמר הרב, זה לא עובד ככה. אתה, יש לך, אתה בחור, צריך לקיים את המצוות כמו שצריך. אומר הרב, כתוב, אדם עכשיו מגיע, הדוגמה. הוא אומר כמה אדם צריך לשים לב במעשים שלו ביום-יום. כלומר, לפעמים אתה רוצה לעשות מצווה, במקום המצווה אתה עושה הפוך. הוא אומר, הוא מגיע עכשיו לתפילה, הוא שומע כבר, מתחילים חזרה. אז הוא רץ, רוצה עכשיו להספיק. אבל בדרך, עד שהוא נכנס לבית כנסת, יש שם בוץ. הוא מעיף, משפריץ על הבוץ, על הבגדים של האנשים. <אז> הוא משפריץ, דוחף אנשים. מה עשית? הגעת לקדושה, זה פי מאוד, חזק וברוך. מה עשית בדרך? ליחלת את הבגדים של ההוא, את המכנסיים של ההוא, דחפת איזה מישהו, כמעט הפלת אותו. ככה לא מקיימים מצוות. אסור לקיים מצווה כשאתה על חשבון מישהו אחר. זאת אומרת, יש אנשים, לפעמים יש בעיה, בעיה נפוצה. אומרו, עכשיו יש לו מוצא שבת, מלווה ומלכה. הוא רוצה לקיים לכבוד דוד המלך. היה הרי במקרה סטיר, היה שוחט כל מוצא שבת, עגל. אז הוא לא שוחט עגל, הוא קנה קצת בשר, והוא רוצה לעשות על האש. אין בעיה, לכבוד דוד עמאר, סעודה רביעית. הוא עושה על האש, שם שירים, אבל מה? עד שעה שתיים בלילה. מה אתה יודע? השכן שלך רוצה לישון. ואחר צריך צעקו מוקדם בבוקר, הילדים שלו רוצים לישון. מתי מותר? ה-11? ה-11 תחבא. תעשה על האש, אין בעיה, בלי רעש. למה להפריע לשכן? הוא מספר שהרב קמינצקי, רבי יעקב קמינצקי, יום אחד הגיע אליו <coughs> יהודי אחד, אמר לו, תשמע, אני רוצה מכתב, מכתב המלצה, לאסוף צדקה. אמר לו, איפה אתה רוצה לאסוף צדקה? אמר לו, בעיירה פלונית. אמר לו, אז במקום מכתב צדקה, אני אבוא איתך לאסוף צדקה. אמר לו, הרב, מה פתאום? מה ביקשתי? לא רוצה שתבוא איתי, מה פתאום שהרב יבוא איתי? הרב יטרח בגללי? לנסוע איתי לעיר אחרת, הסתובב איתי לסוף צדקה, מה פתאום? אני רוצה רק מהרב מכתב המלצה. אמר לו, תקשיב, הבת שלי גרה במקום הזה. גם ככה התכוונתי לבוא לבקר את הבת. אז במקום עוד שבועיים אני אבוא השבוע, אני אבוא איתך. אמר לו, בסדר, מתי יוצאים? אמר לו, תראה, אני רוצה להגיע בתפילת שחרית. צריך לצאת בשלוש כדי להגיע לשם. אמר לו, בסדר, מתי תהיה אצלי? שתיים וחצי? אמר לו, כן, שתיים וחצי אני אצא לרב. טוב. הוא מגיע שתיים וחצי לפנות בוקר, הוא רואה את הרב כבר בחוץ, הוא עומד, לא צריך להתקשר אליו, אבל דבר, חכה לו בחוץ. מלחילו, לישוע, הוא מתחיל לנסוע, הוא מתחיל לנסוע, הוא רואה שהרב נרדם. הוא מנסה ככה להתעורר, ועוד פעם נרדם. אמרו אני רואה שזה השפיע שהרב עכשיו קם מוקדם, שתיים וחצי, במקום עוד שעתיים, שלוש, זה השפיע. אמר לו, אני בכלל לא ישנתי כל הלילה. אמרו לו, למה לא ישנת כל הלילה? אמר לו, תראה, אני אסביר לך. אמר לו, יש לי שכן. גוי. הבית הצמוד אליי. אומר, הקיר בינינו הוא לא כזה עבה. שומעים הרבה את הדיבורים שלו, דיבורים שלי, שומעים את הדיבורים. אמר, אם אני הייתי שם שעון מעורר שעה שתיים וחצי, הוא חוזר באחד בלילה, עובד בדואר, עד אחד בלילה. מאחד וחצי הוא נכנס לישון. אם אני אשים שעון מעורר בשתיים וחצי, אני אעיר אותו. אז אמרתי, עדיף שאני אשאר ער, כדי לא להעיר אותו. זאת זה אדם, כמה אדם צריך לשים לב לאחר, לזולת. אתה עכשיו עושה דברים, רוצה לקיים מצווה, עושה הילולה, עושה סעודות, עושה זה, הכל טוב ויפה. מה עם השכנים שלך? מה עם האנשים ליד? יש פה אנשים. תתחשב בשניים, אומר זה שכן גוי. לא רצה לישון כל הלילה, למה? כדי שלא יעיר אותו עם השעון שלו. סיפר יהודי אחד, הנכד, שרבי יעקב מלמד, קראו לו רבי יעקב יצחק קלמנוביץ', הוא סיפר, הוא אומר, תראה מה זה... אנחנו נמצאים עכשיו בימי העומר, כמה זה העניין הזה שאדם צריך לנהוג כבוד בזולת. הוא סיפר שהסבתא שלו היא מאוד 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 נמוכה. נמוכה ברמה לא דבר שגרתי. אז היה סיפור שרץ, וכל הזמן הם שאלו את הסבא, והוא אף פעם לא ענה על זה. מה הסיפור? אז כשהגיע הזמן שלה להתחתן, זאת בזמנם השמרנים, איך הם היו עושים? הם היו, המשפחות סוגרים ביניהם, בודקים, סוגרים ביניהם הכל, והחתן היה רואה את הכלה לפני החופה, קצת לפני החופה, היה רואה אותה, רק כדי שלא יתחתן לא עם הכלה בלי, שי, בלי שיראה לתחילה. בקיצור, זה היה שם בחורבה בירושלים, בפנס החורבה בירושלים, ומגיע הזמן עכשיו... של החופה, הכלה מחכה כבר בחופה, בכיסא שם, מחכה לחתן, והחתן מתעכב. חכים, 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 היא כבר מתפללת, כבר גמרת כבר. מחכה לחתן, החתן, איפה החתן? אז היא שאלה, איפה החתן? אמרו לה שזה עיכוב, החתן הלך כדי לשכח את הטבעת, שכח איזה משהו. ומה היה באמת? בן איכשהו נכנס וראה את הכלה, יצא החוצה מהר, אמר אני לא מתחתן איתה. אני לא מתחתן עם אישה כזאת נמוכה. מה אני מתחתן איתה? ממש נמוכה ברמה לא רגילה. לא מתחתן איתה. אמרו, תקשיב, בוא רגע. מה זה <laughs> לא מתחתן איתה? עכשיו אתה... היא כבר על כיסא קלה כבר. זה לא עכשיו אתה נמצא שבועיים לפני כן, רוצה ל... ל... להפסיק את השידוך. היא כבר בכיסא קלה. תפס את הרגליים, ברח משם. ברח משם. מה עושים עכשיו? המשפר... ההורים שלו וההורים של הכלה. נמצאים בתוך החדר שם, מה עושים? מחפשים את החתן, מחפשים, הוא עלה לאופני חשמליות, ברח, לא נמצא באזור בכלל, אין. הכלה מסכנה, מסכנה, מחכה בזה, קורת תהילים, גם הקוות התהילים כבר. התחילה להרגיש שמשהו אולי לא בסדר פה, גם החתן מתעכב. היה שם אחד הרבנים של ירושלים, בתוך החדר שם, דפק על השולחן, אמר רבותיי, מי שהתחתן עם הכלה הזאת יגרום לבת ישראל שלא תתבזה, אני מבטיח לו שהוא יזכה לאורך ימים בריא ושלם עד הרגע האחרון. הסבא שלו, זה הרב רבי יעקב קלמנוביץ', הוא בא, אמר לך לרב, אני מוכן להתחתן איתה. אני מוכן להתחתן איתה. <coughs> טוב, מהר הביאו לו כובע, החליפו לו את הג'קט מהר, שיראה חתן, והוא התחתן איתה. הוא זכה לגיל בערך 100 שנה, הוא חי, עד הרגע האחרון הוא היה צלול. כל הזמן שאלו אותו, כל ירושלים דיברו על המקרה הזה. הוא מעולם לא דיבר על המקרה הזה. היא לא ידעה שהוא לא החתן שלה, היא תמיד ידעה שהוא החתן שלה. היא לא יודעת, היא לא ראתה, את החתן. הוא שנייה הסתכל, יצא. זהו, היא לא ראתה את החתן. שאלו אותה, סבתא, תגידי, זה אמיתי הסיפור ששמעת, ששמענו? היא אמרה, תראו, את הסיפור הזה אני גם שמעתי. ככה בירושלים, אבל אני לא יודעת להגיד לכם אם זה אמת או לא. הוא בחיים לא דיבר על זה, אף פעם לא אמר לו כן ולא לא, ואני לא יודעת, אני לא ראיתי את ההחלטה לפני כן שאני יכול להגיד לכם כן ומזה הוא לא הוא. המשפחות דיברו ביניהם, הוא רק הסתכל, יצא, לא יודעת, היה עיכוב, היה איזה עיכוב. מה שפעם אחת, אחד הנכדים, שאלו אותו כל הזמן, היו סקרנים לדעת. אחד הנכדים שאל אותו, סבא, תגיד לי, הסיפור הזה אמיתי או לא? אמר לו, תגיד לי, ואם זה אמיתי, מותר לפגוע בבת ישראל? נגיד שזה אמיתי עכשיו, אני אגיד לך שזה אמיתי. עכשיו נפגע בסבא שלך, סבתא שלך אחרי 60 שנה, זה בסדר? מה, מותר לפגוע בבא אחרי? מה זה משנה? מה זה ייתן לך? הוא אמר, תראה מה זה זהירות בכבוד הזולת. כמה אדם צריך להיזהר לא לפגוע בשני. היה איזה חזן אחד, חזן אחד, עלה בבית רשק כאלה שיש בעיה, זו בעיה ידועה. יש כאלה שהם שומעים פיוטים, ואז הם חושבים שכל מי ששומע פיוטים הוא אוטומטית פייטן. אבל הקול שלך, אתה בכלל לא יודע, לא יודע מה מכ"מים, אתה לא יודע בכלל כלום, והקול שלך בכלל לא מתאים, זה לא משנה, זה שני דברים שונים. אז הוא, עלה חזן. טוב, הוא עלה חזן, והקול שלו היה השם ירחם. חוץ מהקול שלו שהיה בעייתי, טעויות שלו, כל מילה שנייה היו טעות בדקדוק, טעות בניקוד. אומר החבר'ה שישבו בש... בתפילה שם, כל התפילה הם רק צוחקים. אומר <laughs> מה זה, אתה, אתה לא יודע להיות חזן, <laughs> לא קרה כלום. <laughs> לא, לא כל אחד נולד חזן, לא צריך להיות חזן, זה לא... זה לא חובה. אתה לא מתאים למקצוע, חפש משהו אחר, אולי נגר, אולי משהו אחר, חזן לא מתאים לך. טוב, אומר כל התפילה. הם, כל החבר'ה, מתפוצצים מצחוק. הטעויות הימין והשמאל, והקול שלו והקול, הם ככה צוחקים, הם מסתכלים עלי, ה... היה שם רבי הרב אברהמסקי, היה הרב אברמסקי שם, ואז הם מסתכלים על הרב, רואים אותו שהוא ככה נכנס בפינה שם, יושב בפינה, אבל לא צוחק. טוב, נגמרה התפילה, החזן הלך, ברוך השם, ואז בא אחד הבחורים, אמרנו, רבנו, תגיד לי, לא... איך יצאת לא לצחוק? חזן, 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 מה זה חזן זה החזן הזה? מה זה החזן הזה? אמר להם, אני לכם את האמת, היה שלב אחד, כמעט התפוצצתי. באמת, התאפקתי, אבל אמר, חשבתי? אמרתי, רגע, אני עכשיו, כמה? 70 שנה עובד הקדוש ברוך הוא. כתבתי 11 ספרים, ועכשיו אני יכול ברגע אחד לאבד את הכל. המלבין בני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם לא הבא. מרים עכשיו החזן עכשיו יסובב אחורה, וראה שאני עכשיו צוחק, עכשיו הוא יתבייש. מה? כל מה שכל החיים עבדתי, ברגע אחד אני יכול להפסיד אותו. אומר, אנשים לא שמים לב לזה. מה זה מלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק מהרבה. לא צריך כל החיים לעשות את זה. פעם אחת אדם יכול, טעות אחת. פעם אחת, הלמדת פני מישהו ברבים, הפסדת כל מה שעשית. אומר, חשבתי על זה, נכון, אני חייב להגיד לכם. הוא היה באמת, היה צריך להתאפק, לא לצחוק. אבל חשב, זה כל הזמן בראש שלי. אם אני עכשיו ארציתי צוחק, אני יכול להפסיד הכל. עצרתי את עצמי, לא, לא צחקתי. היה... איזה בתחנת רכבת, עלו... היו שני יהודים, בחור צעיר ובחור מבוגר. עלו לרכבת, משמיים, כיסא אחד פנוי. זוג, זוגי, ספסל אחד זוגי פנוי. הבחור צעיר, היה בחור קצת שמנמן, רץ מהר לספסל, ישב ליד החלון. הרב המבוגר ישב לידו. עכשיו, ההוא, הבחור הזה, היה קצת שובב כזה. כל הדרך... הוא דוחף אותו קצת, דוחף את הרב טיפה מזיזו אותו מהכיסא. הוא מה עושה לב המרפקים? מרפק, כל הדרך שיגיעה אותו. זאת אומרת, הם הגיעו לאיזה סיבוב אחד, ככה שער יש איזה סיבוב, אז הוא נתן לו דחיפה קטנה, זרק אותו ל, לרצפה. הוא כבר עמד, הרב הזה עמד, יהודי מבוגר עמד, אמר לי כבר יושב לידו, לא לי יושב, עמד, תפס את המעקה שם. הגיעו לעיירה שהם צריכים להגיע, הבחור מסתכל, מה... מסתכל מהחלון, הוא רואה שלטים ברוך הבא, מורנו ורבנו טוב, רואה מלא אנשים שם, יורדים, כול... מי שהיה שם יורד, מה... זה יורד לתח... לתחנה ואז הוא שואל את אחד האנשים מי מי צריך להגיע לפה? אני רואה שיש אנשים פה אמרו לו, מה יש לך, הרב מבריסק? רב חיים מבריסק צריך להגיע אמרו, אני אקבל ברכה ממנו איפה, איפה הוא צריך? הוא כבר הגיע? אמרו, לא, צריך ברכבת הזאת לרדת. טוב, מחכים, רואים, פתאום כל הציבור הולך לכיוון ה... הקרון שם. הוא גם מתחיל לטפס, להתכפס, להסתכל, כי בא לתקבל התקף לב. הוא רואה, זה שיושב לידו, זה רב חיים מבריסק. כל הדרך הוא הציק לו, כל הדרך נתן לו מרפקים, כל הדרך בסוף זה. בסוף זרק אותו מהכיסא, רב חיים מבריסק. טוב, מה עכשיו, אליית כולם יגידו, שמע על מצרים שזרקתי אותך? אמר, הוא לא יודע מה לעשות, רצה לגבור את עצמו. חיכה בערב, אמר בערב, הלך לאכסניה לה... שלו. הלך לאכסניה, איפה נמצא הרב? אמרו לו, הרב נמצא בחדר ההוא. אמר, הוא דופק בדלת, נכנס, היו שם כמה אנשים איתו. אמר, רבנו, באתי לבקש סליחה, אתה מזהה אותי. אמר, <laughs> מה אני מזהה אותך? ההצלחות עדיין כואבות לי מהדרך, מה זה מזהה אותך? <laughs> כל הדרך נותן לי מרפקים, נותן לי זה. אמר לו, באתי לבקש סליחה. אמר לו, אני לא מוחה לך. אמר לו, הרב, למה הרב לא מוחה לי? אמר לו, אני לא מוחה לך, אני אגיד לך למה אני לא מוחה לך. כי אתה לא פגעת בי, אתה פגעת בכל עם ישראל. אמר לו, מה? מה קשור פגעתי בכל... מה אמר לי, פגעת בכל היהדות כולה אתה. אמר לו, תקשיב. אמר לו, אני מחלתי לך כבר באותו רגע. בסדר, ילד שובה, בחור שובה וכל זה. מחלתי לך כבר. הכל משמיים. אבל אמר לו, למה אתה מבקש עכשיו סליחה? כי ראית וואי, זה רב חיים מבריסק, ואם זה היה סתם יהודי, לא רב חיים מבריסק, יהודי, יהודי פשוט, אז מותר להתעלל בו? מותר לתמרפקים כל הדרך? מותר לדחוף אותו? מותר לעשות לו ככה להציק לו? מה זה אמר לו? מה, אתה לא מתבייש? ככה אתה מתנהג ליהודי? אמר לו, אני לא מוחה לך, אני לא יכול למחול לך. אתה צריך לבקש איזושהי שיחה מכל היהודים עכשיו. ככה אתה מתנהג ליהודי? אין לך בושה? היה לו לא אומר, אדם כמה אדם צריך להיזהר. היה בחור אחד, קראו לו רע מלייבלה. הוא היה צעיר, קראו לו לייבלה, כשהוא היה קטן. הלייבלה הזה, האבא שלו נפטר, היו לו שלושה, שלושה אחים, והאימא שלו אלמנה, וצריך לפרנס את הבית. פרנס את הבית, אין לו ברירה, מסכן, צריך לצאת לעבוד. היה לו צער עצום, כי הוא היה אוהב ללמוד, הוא היה גם תלמיד טוב. אבל אין לו ברירה, צריכים להתפרנס, אין מה לאכול בבית, הוא צריך לעזוב את החדר. וכל הזמן זה היה מצער אותו. עכשיו שהוא צריך לעזוב את הכל ולצאת עכשיו, לצאת לעבוד. אז הוא מצא איזו עבודה אצל סנדלר אחד. סנדלר התחיל, היה מתפלל שם בבית כנסת, היה שם בית כנסת של פועלים, מתפללים מוקדם, עניין פועלים, מתחיל לעבוד, מהבוקר, אחרי זה מנחה עין יעקב, שיעור בן יעקב, וערבית. ככה כל יום. אבל מדי פעם היה קצת זמן פנוי, היה בורח לבית מדרש, קורא תהילים, קצת מתפלל. ככה הוא היה עושה יום-יום. הוא יום. אומר, והיה לו צער עצום. כל פעם הוא היה רואה את הילדים הולכים לתלמוד תורה, הוא היה יושב בוכה. הוא אומר, זה כל כך היה לו צער שהוא לא זכה לזה. הוא אהב ללמוד ולא מצ... לא, לא זכה לזה. הוא אמר, ריבונו של העולם, בעזרת השם, אני לא זכיתי ללמוד. אבל לילדים שלי, אני אתן להם את כל האפשרויות בעולם שהם ישבו וילמדו תורה. אומר, יום אחד הסנדלר הזה, הבעל הבית שלו, נפטר, הוא לקח את העסק, התחיל לעבוד עצמאי, התחתן, אמר לאשתו, תראי, אני השאיפה שלי זה שהבנים יהיו תלמידי חכמים. אני לא זכיתי, לפחות הבנים. טוב, הבנים <coughs> גדלו, וזה לא בדיוק <coughs> כמו שהוא תכנן. יצאו לו בנים שובבים, לא יכולים ללמוד, לא רוצים ללמוד בכלל. לתפוס אותם, אומר בכלל, הקטן, ויותר שובב בשניים הראשונים. בכלל לא רוצה אפילו לשבת ולשמוע. היה לו צער עצום. הוא אומר, לפחות אני לא זכיתי. קיבלתי שהבנים לפחות יצא מהם משהו, אבל לא הולך. שום דבר. אומר, מתפללים והכול, אבל לא הולך. הילדים בני המחשק ילמוד. אומר, יום אחד הוא יושב ככה בשיעור עין יעקב, הם לומדים גמרא בשבת. אומרת הגמרא בשבת, אז העיר בנר אביאללה בנים תלמידי חכמים. הוא שמע את זה, עמדו לו האוזניים. אומרת הגמרא, שמה מדובר? נר שבת ונר חנוכה. אדם זהיר בנר, מדקדק במצווה זה, הוא שמע את זה, כבר הפסיק לשמוע כל השיעור. רץ הביתה לאשתו, אמרתי שמעי, עכשיו הרב אמר בשיעור, שאדם שזהיר בנר מדקדק במצווה, הוא זוכר בנים תלמידי חכמים. בואו נעשה אנחנו את שלנו, השם יעשה את שלו. בואו נחסוך עכשיו כסף, נקנה פמותים מכסף. שמן זית, במקום ככה כוסות האלה מחרס ונרות חלב ונעשה כמו שצריך ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא אומרים תלמידי חכמים התחילו לחסוך כל יום ככה שיש להם אפשרות כל פרוטה שיש להם הם שמים בקופה שמים בקופה פרוטה ועוד פרוטה ועוד פרוטה ככה הם מתקדמים ככה לאט לאט פרוטה ועוד פרוטה עד שברוך השם היה להם ככה סכום נחמד שמספיק ל... לקנות עכשיו חנוכיה מכסף, מנורה פמותי מכסף. טוב, אז אמר לי אשתו, תשמעי, ברוך השם, עכשיו זה יום טוב שלנו עכשיו. אנחנו הולכים לקנות, נפשו בגדי שבת, הולכים ל... לצורף. עכשיו אנחנו נזכיר בנים תלמידי חכמים. הם הולכים לצורף, ככה באמצע הדרך, הם uh, מתקדמים, ובסיבוב, הם רואים אחד החברים שלו. קראו לו אהרון. הוא ראה שהפנים שלו ככה לא, לא נראות כמו שצריך. אמר לו אהרון, מה קרה? מה יש לך? אמר לו, תראה, אני חייב להגיד לך, אבל המצב הכלכלי לא הומציאה בכלל, והגענו למצב של פת לחם בבית. אין מה לאכול. שום דבר, אין מה לאכול. הוא לא מתחיל להתלבט. החדוש ברוך הוא הביא אותי לניסיון הזה לא סתם, פגשתי אותו עכשיו בדיוק בדרך. יש לי אפשרות עכשיו לקנות את, ה... את הפעמותים האלה מכסף ולזכות בנים תלמידי חכמים. מצד שני, יהודי צריך עזרה עכשיו, מה אני עושה? התחיל להתלבט, אמר ריבונו של עולם, כתוב אדם חשב לעשות מצווה ולא עשה, נחשב לו כאילו עשה. אז תדון אותי כמו באונס. זימנת לי את המצווה הזאת, אמר לו בוא, אהרון בוא. לקח את הארנק, אמר לו, קח את הארנק, כל מה שיש בארנק זה שלך. הלוואה, תחזיר לי את זה מדי שאתה רוצה. עוד חצי שנה, שנה, שנתיים, ארבע שנים, לא משנה. חזר הביתה, אשתו מונעו, יאללה, בוא נדליק. אמר לה, רגע, רגע. המפה, לא קניתי פעמותות. למה לא קניתי פעמותות? סיפר לה את הכל. אמרה, טוב, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, אנחנו נצרף את המחשבה למעשה. אומר, הגיע היום שישי. היא מדליקה עם הפעמודות הרגילים, עם החלב, ומתחילה לבכות. אמרת, ריבונו של העולם, הנרות האלה, תחשיב אותם כאילו זה נרות שמן. הפעמודות האלה הן פעמודות של, של, של כסף. בזכות זה שוויתרנו. היא התחילה לבכות, לבכות על הילדים. שלושה, ילד, שלושה ילדים, אף אחד מהם אין לו חשק ללמוד. היא בוכה, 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 בוכה. טוב, הדליקה את הנרות שבת, אחרי... שבוע, שבועיים, פתאום אחד הילדים צריך, הולך לבית כנסת, הולך לשמוע שיעור עין יעקב. השני גם, אומר הילדים התחילו, שלושת העם התחילו פתאום להתקרב. שלושת העם נכנסו לישיבות. הוא מספר שהבן שלו, השלישי, הבן הכי שובב שהיה לו, הוא היה חתן של רבי ירוחם ממיר, בסוף. הוא אומר, זה כוח של תפילה. הוא אומר, כוח של מה שאתה נותן לשני. מוותר בשביל השני. מה אתה יכול לקחת את הכסף, ריבונו שמה? אני אתן לו עכשיו... חמישה שקלים יקנה חלה, וזהו. לא. מתן לשני, הקדוש ברוך הוא זיקה אותו בזכות זה שכל הילדים שלו ברוך השם חזרו. רבי חנניה בן הקשויה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זיקות ישראל לפיכך יימן תורה מצוות שנאמר ה' חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר ידל ויתקדש ימי רבה. ועלמד דבריו כירעותיהם וימליך מלכותיהם ועצמך כורכנה ויקרב משיחה. ומחר יאכולנו וביום יאכולנו וחיידךו בית ישראל. באה עגלה ובזמן קרים ואמרו אמן יהא <ש> שמר הבא מברך לאלעמון מעל מייע יתברך וישתבח מתפאר ויתרומה מתנשא ויתאדר ויתעלה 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 על שמי דחות שער בריחו. ואלע מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ולחמתה דמי רם בעל מה ואמרו אמן. על ישראל ולא הבנה לבעל תלמידי און ועל כל תלמידי תלמידי און ואז כאילו ראית הקדיש תעדי בת רעדין ובכל אתר ואתר. ואלע נא ולכו נמלון שלמה חינך עזדה ורחמה מן קודם אל עמר ישמעיה וראה ואמרו אמן משז עבר ופורע וגאולה וסליחה וכפרה וערב הרבה הצלה <אח> לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. שיהיה שלום עם אומיו וברכה עם אומו ויש עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן.